בינתיים מצטרף אלינו לשולחן דוקטור מיכאל תורג'מן, אבא של אבידן, שנרצח בנובה. שלום, דוקטור תורג'מן, תודה רבה. שבוע טוב. תודה רבה שהגעת אלינו. וככה, יש כמה דברים שרציתי לדבר איתך, אבל אתה בעצם, מאז שהבן שלך נרצח, התגייסת למסע הסברה לטובת מדינת ישראל. אז אולי לפני שתספר על זה, קודם כל תספר לנו על, על אבידן. אני מבינה שהוא היה בקשר איתכם לפני הרצח. כן, בעצם אבידן הגיע למקום כדי לעזור להקים את הבמה. והוא עבד כנראה מ-4 אחר הצהריים עד 2 לפנות בוקר, חזר לנוח באשקלון, ואז חזר בסביבות 5, כדי גם לרקוד קצת וגם לפרק את הבמה. הוא עשה את זה בצורה התנדבותית לגמרי. למה? כי חברים שלו עבדו בזה? כן, הוא רצה לעזור. הוא אבידן אהב לעזור ולשמוח ולשמח, והוא עשה מה שהוא היה אוהב לעשות כל הזמן. אז בעצם האזעקות התחילו אז מיד אחר כך, ולצערנו אנחנו גרים בדרום, והם אמרו עוד... עוד קצת אזעקות, ובואו תירגעו, הכל יהיה בסדר. ואז מה קרה? בעצם אנחנו היינו בבית, והוא שלח הודעה בשתי דקות לשמונה, הודעת פרידה שהוא אוהב את כולנו, אני אוהב את כולכם. ובבית זה היה חג, שבת חג, אז אחד מהילדים ראה את ההודעה והרים לו טלפון. ואז היינו בממד, ואני רואה שהבן מדבר בטלפון, אבל היות והוא בעצם מ"פ בקומנדו, אז אמרתי, טוב, מתבשל משהו, ולא שאלתי. לאחר מכן, אז הוא אמר לנו שהוא דיבר איתו במשך שעה 40. הוא הזיק את הצבא, הזיק את המשטרה, הזיק כל מה שהוא היה יכול להזיק. והם היו ככה בקשר כשהוא מסתתר עם, עם החברים שלו מתחת לבמה, שהוא בנה. ובסופו של דבר הבן שלך ממש היה איתו עד הרגע האחרון, או שנראה? כנראה, הוא ניתק את הקשר, כי הוא הרגיש שזה מתקרב, זאת אומרת, הוא לא רצה לעשות רעש, וניתק את הקשר, אמר לו, אני אוהב אותך, זה היו המילים האחרונות שלו, כן. כמה זמן לקח לכם עד שהבנתם מה קורה? הבנו שאני רופא, והבנתי שהיה אי ספיקה טוטלית של כל המערכות. הסתובבנו שלושה ימים גם בבתי חולים, גם באבו כביר וגם בשורה, עד ש... זאת אומרת, שלחנו שליחים, זאת אומרת, התייעצנו, וביום שני בערב אז... החלטתי לנסוע עם חבר שהוא מנהל של חברה קדישה, והבן, יש לי בן בסדיר, אז אמרתי, זה מחנה צבאי, אז נצטרך עזרה כדי להיכנס. ושמה קיבלנו את הבשורה, אמרו לנו, הוא ברשימה. תספר על אבידן, בן כמה הוא היה? הוא היה בדיוק בן 26, 26 שנה שבעצם בדיוק עלינו לארץ מצרפת. ואז הוא בעצם, נולדו לנו שלושה בצרפת, שלושה בארץ, והוא היה בן לבן כדי לקבל רישיון עבודה בזמנו. היה צריך לעשות עלייה, לקבל תעודת זהות, אז שנה לפני עשינו את העלייה האדמיניסטרטיבית, ואז קיבלתי את הרישיון, ואז הוא נולד בשנה בן לבן. אבל הוא היה מחבר של כל המשפחה, הוא היה מאוד שמח. כשהוא היה נכנס לבית, אז האחיינים היו ממש שמחים, ואפשר לראות, אתם רואים פה שיש לו כל הזמן את החיוך על הפנים, הוא היה מאוד שמח. חמוד. באמת כואב הלב איתך. אני מבינה שבתוך הכאב הזה מצאת כוחות גם... בוא נגיד ש... ללכת עם איזשהו מסר של המדינה. כן, יצא לי לצאת למסע הסברה ביוזמת משרד החוץ, אבל מי שארגן את זה, זה מטה של מתנדבים.
אז יצא לנו ככה לדבר גם בפרלמנט האירופאי, וגם אצל ראש ממשלת בלגיה, ואז הסברנו, זאת אומרת, בבחינתם הם רואים מספרים, 1400 זה, הם לא מבינים, אז ברגע שאתה מחבר, המטרה שלנו זה השני דברים, קודם כל לחבר למספרים תמונות ולהסביר על מה מדובר, ודבר שני, להגיד להם שאנחנו צריכים עזרה, כי זה דופק להם בדלת. מה הכוונה? מה ניסית להגיד להם? מה זה דופק להם בדלת? תראה, אנחנו יודעים שאירופה כבר לא שולטת, זאת אומרת, ברוב המדינות, לפחות מדינות במערב אירופה, יש רוב מוסלמי שמרגע לרגע גם יכול להתלקח ולהחליט לעשות הפיכה. ראינו את זה כבר בצרפת, אז אמרנו, זאת אומרת, אני אמרתי לו, תשמע, אם אתם לא מתעוררים ולא עושים מה שצריך, אז אתם תציעו את עצמכם גם מלווה קרוב בבית אלמין. מה היו התגובות? הם רואים הם את היו, זה? הם היו מאוד נחמדים, מאוד אמפתיים, אבל אני לא יודעת כמה, זאת אומרת, זה בסדר היום. רוב האנשים בעצם... הם לא רוצים לראות, אתה חושב? הם רוב האנשים מכחישים. בוא נגיד שבבלגיה הרוב לא יודע מה הוא רוצה. יש מיעוט ב-200% בעד ישראל, מיעוט מכחישי שואה, ובאמצע יש הרבה אנשים שאני חושב שהחזית של המלחמה צריכה להיות גם בהסברה, וזה ממש חשוב. אתה אבל... מרגיש שזה עושה איזשהו שינוי, שהם, כי בסך הכל יש באמת, הם שבועים גם בקונספציה. בקונספציה של אנחנו יכולים להכיל, ואנחנו נעזור למיעוטים, ונלמד אותם בלגית, או אני לא יודעת מה, כלומר, הם באמת מנסים כאילו לעשות איזה רב תרבותיות, ובתוך זה גדל להם אסלאם לפעמים רדיקלי בתוך הבית. הם מקשיבים לזה? אני חושב שהם יודעים, אבל הם מכחישים. זאת אומרת, גם בצרפת, אני לא חושב שזאת אומרת, זה התפוצץ להם כמה פעמים, ו... ממשיכים הלאה, הם לא, כי לא היה כזה אירוע בגודל כזה גם במדינה שלהם, אבל כן, זה דופק להם בדלת. אבל מה שרציתי בעיקר לספר, זה על זה שהנשיא מקרון הזמין אותנו לטקס בצרפת. בעצם הוא שלח מטוס פרטי, והצטרפנו 31 משפחות. כדי להשתתף בטקס שהוא החליט לעשות באינבליד, ומה שחשוב להגיד לי שפתאום לא הרגשנו שקופים, כי כל אתם מדברים פה על החטופים, על המלחמה, אבל מי שנפל בשביל לאוקטובר לא סופחים אותם. זאת אומרת, לא קיבלנו אף ביקור של אף נבחרי ציבור, שום דבר, ופה אני יכול להגיד, אנחנו קבוצה של הורים. אז לא מעניין אותנו כל כך כרגע מי השם, אבל לבוא, להתחבר, להגיד, אנחנו איתכם. אני מבין שאולי זה לא נעים, אבל בכלל זאת אומרת, שכחו אותנו, ומצד שני, היה לי מאוד מוזר ופער ענק בין זה שבמדינה איפה שבחרתי לחיות, אז לא ראיתי אחד מהמנהיגים, אבל בצרפת, אני כבר עזבתי לפני 26 שנה, הם זכו מאנחנו, זכו שאבידן היה לו גם את האזרחות הצרפתית, והזמינו אותנו ועשו טקס, אני גם חושב שפה הטקס לא ראו את זה, זאת אומרת, היה מאוד מכבד, הוא היה עם הרבה אמפתיה, זה היה טקס צנוע, חצי שעה, דווקא בחצר האינווליד, מי שיודע היסטוריה, שם הורידו את הדרגות לדרייפוס. אז, וגם האינווליד בצרפתית זה מי שנכה. אז אמרתי שהלכנו לשם ברגל, אבל אנחנו נכים מהרגש. לא רואים את זה מבחוץ, אבל... ולא לשכוח שבעצם צרפת זה מדינה השנייה אחרי ישראל שחטפה כל כך הרבה. כי בעצם רק מהשביל אוקטובר היו 42 נרצחים. וואו. נרצחים ונופלים, ועוד כמה חטופים, שישה חטופים. זאת אומרת,
משהו בגודל מטורף. אז אחרי ארבעה חודשים נתנו לנו קצת מקום, והרגשנו שאנחנו, שמסתכלים עלינו. כן. זאת הערה כל כך חשובה, אני מקווה שהיא נופלת על אוזניים קשובות. זה לא מאוחר מדי. נכון. זאת אומרת, אני חושב שאפשר לתקן ואפשר לבוא, ואנחנו מבינים. נכון. אין מה להשוות. אפשר גם להבין את זה שאנחנו מיד נכנסנו למלחמה, אבל יחד עם זה צריך לעצור ולראות. וזה אירוע באמת בסדר גודל שלא הכרנו, וברור למה אי אפשר היה להגיע לשבעה של כל החטופים, אבל... של כל ההרוגים, אבל מאז ועד עכשיו, ברור. ארבעה וחצי חודשים, יש 120 חברי כנסת ונורווגים, יש... צודק. אפשר לעשות תורנות ולהשלים את הפערים? לא קרה כלום. אני ממש מודה לך שהעלית את הנקודה החשובה הזאת. כמובן, שוב, משתתפת בצערכם הכבד. אתה אומר, לא רואים את הנכות, אבל אנחנו ממש מרגישים את הכאב הגדול שלך, של כל המשפחות, ובעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם כוחות.